וובינר הפעם עם דוקטור דוב רייפמן. דוקטור רייפמן עוסק בהשקעות בהייטק ובמסחור פטנטים. הוא שימש כמנכ"ל של חברות טכנולוגיות, הוא מכהן כדירקטור בחברות ויועץ לחברות. הוא נושא בתואר המכובד של סגן נשיא למסחור טכנולוגיות של האוניברסיטה העברית לתחומי הכימיה והפיזיקה. והוא מחבר את הספר לנוער, הסטארט-אפ שלנו. דוב הוא בעל דוקטורט בכימיה שהוא השלים באוניברסיטה העברית, ואני מניחה שהוא תכף יספר לכם עוד קצת עליו ובכלל, בהתאם למה שביקשתם כשנרשמתם. אז אני מבטיחה את עצמו במה שלך, תודה רבה. ערב טוב לכולם, אני שמח שהצטרפתם. אני אשתדל לזכור בצורה כמה שיותר רחבה את כל הנושאים שיכולים להיות להבנתי רלוונטיים עבורכם. אני מניח שהקהל השומעים הוא יחסית מגוון, גם בגילאים, במקצועות, בתפקידים, וכמובן גם בשאיפות קדימה. אני לכן אשתדל כמה שיותר לתאר כל מיני תרחישים ואפשרויות, ואתם מוזמנים כמובן לפנות ולשאול ולכוון אותי במהלך ההרצאה. אני אשמח להתייחס ולכוון את הדברים שלי לפי מה שאתם בעצם מעוניינים לשמוע. כמה מילים עליי, כפי שהציגה כבר סיגל, אז אני בעצם הייתי אומר שאני נמצא במרחב שבין טכנולוגיה לעסקים. חלק מהקריירה עסקתי ממש במעבדה, במנדף, במחקר, אם זה במהלך התארים, ואם זה אחר כך הייתי מנהל מחקר ופיתוח של מפעל כימי. בהמשך רציתי להתפתח לכיוון עסקי שיווקי, ואז עברתי לחברת סיגמה אולדריץ', שאני מניח שחלקכם מכירים אותה. היום היא נרכשה על ידי תאגיד מרק. ובהמשך הייתי מנכ״ל של חברות סטארט-אפ, חברות דיאגנוסטיקה, וכאמור מאז 2008 אני בעצם מחלק את זמני בין ייעוץ, דירקטור בכמה חברות, שותף בכמה חברות. חלק נכבד מזמני אני משמש כאחראי למסחור הטכנולוגיות ויישום של האוניברסיטה העברית בתחומי הכימיה והפיזיקה. ואני באמת קצת אנסה להרחיב על כל הממשק אקדמיה תעשייה, כי אני מאמין שזה ממשק שכדאי להכיר אותו, והוא פותח בפנינו אפשרויות גם בתחומים של מיזמים. בקיצור, הוא פותח הרבה מאוד אפשרויות, יחסית בתנאים נוחים. אני אתאר את הפלוסים ואת המינוסים. קודם כל, כמה... שלמה, אתה שומע מקוטע? אני אנסה קצת להגדיל את המיקרופון, לחזק את המיקרופון. אני מקווה שאתם שומעים אותי יותר טוב. אוקיי, סיגל שומעת מצוין. בסדר, אני אמשיך. קודם כל אני רוצה כמה מילות רקע. אני לא יודע כמה זמן חלקכם נמצא בחו"ל וכמה אתם עוקבים אחרי ה... התפתחות והמגמות בתעשיית ההייטק והטכנולוגיה בישראל, אבל אני חושב שאפשר לציין בשמחה שהתחום הזה מתפתח מאוד, ואני אציין את ההתפתחויות בכמה כיוונים, בכמה מישורים, שאני חושב שזה בהחלט יהיה חשוב לכם לדעת לאן הרוח נושבת. קודם כל, לאלה הוותיקים שמכם שכבר יושבים הרבה שנים בחו"ל, אז בעצם תעשיית ההייטק הידוע התחילה מעולם התוכנה, המשיכה לעולם הסלולר, בהמשך נכנסנו למדיקל דיווייסס, ביוטק. אני חושב שהיום ההתפתחות של הטכנולוגיה המתקדמת, ואני מדבר כאן על תעשיית ההייטק, עדיין לא בתעשייה המסורתית שאני אתייחס אליה כמובן גם, אבל כמעט אין היום שום מגזר שלא עוסק בחדשנות. אפילו פינטק, שזה תחום יחסית חדש, טכנולוגיות בתחום הפיננסי, גם הוא כבר נכנס לעולם ההייטק, ויש הרבה מאוד פיתוחים וחברות שמפתחים טכנולוגיות לשפר את הניהול הפיננסי, את הנושא של שוק ההון, השקעות וכולי. החקלאות מאוד מאוד התרחבה בנושאי ההייטק,
מדברים היום על כיוונים של חקלאות precision agriculture, חקלאות מדייקת או מדויקת, כמה דשן, כמה הדברה, מעקבים והרבה יותר מסודרים. ואני חושב שאם אפשר לציין חוץ מחקלאות, ביוטק, ננוטכנולוגיה, קלינטק, אני מקווה שאתם מכירים את המונחים האלה, בתקופה האחרונה אפילו תחום הבנייה, ובנייה ירוקה בפרט, מאוד נכנס, חברות חומרים, בנייה, מחפשים כל הזמן חומרים מתקדמים, שישמשו לעולם הבנייה, גם חומרים קלים יותר, חומרים שיאפשרו שימור אנרגיה. בקיצור, אני חושב שכמעט אין תחום היום שהוא לא תפס לו איזושהי נוכחות בעולם ההייטק. בנוסף, הייתי אומר שגם אם בהתחלה הפעילות הייתה יותר ממוקדת במרכזים, או אנחנו קוראים לזה מדינת תל אביב, אז אני חושב שהיום יש התרחבות לא רק לחיפה וירושלים, שזה ברור ומובן מאליו, למרות שגם שם יש התרחבות, במיוחד שמדובר על נושאים של מציאת שטח, ותכף אני אתייחס גם לכל המרחבי ההאבים האלה, שבעצם נותנים פתרון איפה לשבת, איפה יושב אותו סטארט-אפיסט. אז ההתפתחות היא גם לפריפריה, יש שם הרבה מאוד פעילות יזמית, חדשנות, חברות חדשות שקמות באזורי הפריפריה, ומקבלים שם כמובן כל מיני עדיפויות מהמדינה. גם בגילאים, אני חושב שאם היינו לפני כמה שנים מרוכזים במרחב הגילאים שבין 20 נגיד ל-35, או לא 20, אולי קצת מוגזם, אבל בוא נגיד בין 25 ל-35, בין 25 ל-40, היום אפשר למצוא גם בגילאי תיכון יזמים צעירים, ויש הרבה מסגרות ליזמים צעירים. אני בהחלט בעד לפתח את התפיסה הזאת, וגם הרבה מאוד התפתחויות לגילאים המבוגרים יותר. אני יודע שמדי פעם שומעים, גיל 45 זה גיל מבוגר מדי להייטק, אני חושב שזה לא נכון, אנחנו יכולים לראות היום יזמים גם בני 60 ויותר, יש מסגרות ויש אפשרויות ויש תקציבים, גם לגילי המבוגרים, בהחלט האנשים המבוגרים נותנים ניסיון שהוא מאוד מאוד חשוב. סך הכל, בכל עולם המחקר, החדשנות, הפיתוח, שכולכם אני מניח עוסקים בו בצורה כזאת או אחרת, אנחנו נמצאים באי ודאות מתמדת. זה לא דומה בדרך כלל לחברה שכבר מוכרת, אם כי יש כמובן גם פיתוח שנעשה בחברה מוכרת, עדיין המוצרים החדשים, אנחנו לא יודעים, יגיעו לשוק, יצליחו להתחרות בשוק, כך שהאי-ודאות הזאת שמלווה את המפתחים בכל התחומים, יש יתרון רב לגיל, כי ניסיון פה בהחלט עוזר לא להתרגש מכל תקלה וצרה, והניסיון שלנו, של המבוגרים יותר, יודע להגיד שהיו כבר מצבים כאלה ועמדנו בהם, וגם יש סבירות גבוהה שנצליח להסתדר גם עם המשברים הבאים. אני אתחיל קודם כל, עד כאן זה היה מבוא, ואני קצת אתאר את התחומים שביקשתם שנדבר עליהם, וגם דברים שאני חשבתי שנכון לספר לכם. קודם כל, אני חושב שהיו לא מעט פניות לשמוע על המסגרות השונות. אנחנו שומעים את המונחים, אקסלרטורים, חממות. בקיצור, מסגרות מאוד מגוונות, יש את כל ההאבים. אני קצת אתאר מה ההבדל ביניהם למי שפחות מכיר, ומה הדברים האלה נותנים. אז נתחיל מההאבים, אלה הם בעצם מרחבים נדלניים שמאפשרים גם ליזם שאין לו עדיין הון מספיק, יושבת במקום מסודר, נעים, הם מעוצבים פנטסטיים. מי שיצא לו לבקר בהאבים האלה, יש חוגמרק בתל אביב, יש מיינדספייס, יש המון המון מרחבים כאלה, הם מעוצבים, יש לייטהאוס ברעננה, הם מעוצבים בצורה ממש פנטסטית,
מבחינה חברתית מאוד נעים שם להתמנגל ולהתחבר לכל האנשים שנמצאים שם. יש כמעט היום בכל עיר, המחירים הם לא גבוהים, וגם אתה יכול לקבל הרבה מאוד עזרה בדילמות שיש לך כסטארט-אפיסט מתחיל. שיתופי פעולה, לאתר משקיעים, כל בעצם, כל הדברים שבעצם אדם שנמצא בראשית הגישוש, שמח בעצם השתיות האלה. יש גם מסגרות ייעודיות שמוסקות למשל בחממות או אקסלרטורים. עכשיו, אקסלרטור זה מסגרת שונה מאשר האב. אקסלרטור זה בעצם, זה בעברית, בתרגום חופשי, זה מאיץ סטארט-אפים. ובעצם הייתי קורא לזה מבוא לחממה, או בעצם איזושהי מסגרת ראשונית, שבעצם מאפשרת לקבל תמיכה יותר של מקום וייעוץ, במספר מקומות גם תמיכה כספית מינימלית. ובעצם אתה צריך לעבור, או את צריכים לעבור איזשהו סינון, או שהרעיון שאתה מביא איתו, מביא איתך, הוא מתאים לחממה, או למאיץ הזה. בדרך כלל תקופות של חצי שנה, להבדיל מחממות, אני תכף אפרט שזה חממות שהתחילו כחממות של המדען הראשי, אבל היום הן ברובם חממות פרטיות. גם בדרך כלל המיזם נמצא שנתיים, עם אופציה להערכה לשנה נוספת. אז אני חוזר חזרה למאיצי סטארט-אפים, זה התחיל כקבוצה קטנה, יש היום לפי דעתי 60-70 אולי יותר, חלקם גם של תאגידים, כמו מייקרוסופט, כמו מרק או תאגידים אחרים, שבעצם האינטרס של התאגיד זה כמובן, הם יוצאים באיזשהו קול קורא לגבי הצרכים של התאגיד, ומי שיש לו רעיון או יכול לתת מענה לצורך הזה, מוזמן להצטרף לאקסלרטור, נעזר כמובן שיזם מתחיל שיכול להיפגש עם אנשי מרק או מייקרוסופט ולשמוע מהם ספציפית מה הם רוצים לקבל פידבק לרעיון שלו, זה כמובן מצוין. ויש כמובן את הפוטנציאל שבתום התקופה אותו תאגיד יאמץ את המיזם, ואז כמובן שהדרך כמובן מאוד פתוחה לאותו יזם. לכן האקסלרטורים האלה, למרות שהם מטפלים בפרויקטים שהם מאוד מאוד early stage, הייתי אומר שהיזם מקבל פה סביבה מאוד דועדת, חמה ותומכת, שתאפשר לו בזמן קצר להשתלב ולקדם את המיזם שלו. בהקשר הזה, מאחר באמת היו לא מעט שאלות מכם שהתייחסו ל נושא של חממות ואקסלרטורים, אז אני קצת ארחיב פה ואומר שבדרך כלל מדברים על איזשהו, שצריך לגייס הרבה מאוד כסף בשביל לקדם איזשהו סטארט-אפ. אני חושב שהדברים החיוניים ביותר בשלב המאוד ראשוני של המיזם, הם לא בהכרח יקרים כל כך. ואני אגיד למה אני מכוון. אם מישהו רוצה לפתח איזשהו, יש לו רעיון לאיזשהו שתל או בסיס לשתל חדש לשיניים, סתם לוקח את זה בתור דוגמה, אז אם הוא יכול לקבל חוות דעת של איזשהו מהנדס ביו-רפואי, שהרעיון שהוא מעלה הוא רעיון שיש לו התכנות, ויש באמת צורך כי שתלים כאלה, מצבים כאלה נגיד נשחקים ויש להם חסרונות, אז כבר באת עם איזושהי נקודה של המשקיע בעתיד, הוא אומר, כן, יש פה כבר הוכחה או איזשהו אימות לצורך של המיזם הזה, וגם חוות דעת ראשונית שהרעיון המוצע יש לו סיכוי, טרם בוצע, אבל יש לו סיכוי לעבור את מבחן ההיתכנות. דבר שני, זה לעשות, להגיש פרוביז'נל, ופה אני קצת אדבר יותר בהרחבה בהמשך לגבי פטנטים, אבל להגיש בקשת פטנט ראשונית, אם עושים את זה, יש כל מיני צורות, fully drafted, semi drafted, אני אפרט יותר בהמשך, אבל הגשה ראשונית של טיוטת פטנט יכולה להיות כמה מאות דולרים, היא לא צריכה להיות משהו מאוד מאוד יקר,
לפחות בשלב הראשוני, אבל זה מאוד מחזק את, את הרעיון, את המיזם, שהנה זה עבר איזשהו מבחן שיש לו פוטנציאל לקבל פטנט בהמשך. דבר נוסף זה כמובן תוכנית עסקית. אני חושב שהדברים האלה, ושוב, לא מדבר כרגע על תוכנית עסקית של 50 עמודים, אפשר תוכנית עסקית ראשונית, אבל הדברים האלה כבר בשלב מאוד מאוד נותנים עוצמה למיזם ומאפשרים לו להתקדם לשלב הבא, והם לא מחייבים און נכבד. אני חוזר חזרה לחממות, שקצת קפצתי מיצי סטארט-אפים לעבודה בתוך האקסלרטור, ולכן תיארתי את הדברים, אבל חממות הם בעצם גופים שקיבלו, מקבלים תמיכה של המדען הראשי, נדמה לי שזה 2.5 מיליון שקל תמיכה לפרויקט, שמתוך זה 85% מהכסף נותן המדען הראשי של משרד המסחר והתעשייה, 15% זה בעלי החממות שהם אנשים פרטיים, וזה מאפשר למיזם שנתיים של אכסניה כזאת בתוך החממה. יש חממות בנושאים שונים, בעצם כל חממה מקבלת הגדרה מסוימת מהמדען הראשי, אחד יכול להיות בתחום הקלינטק, אחד מדיקל, אחד קומפיוטר סיינס, כל אחד יש לו מרחב או גזרה מאוד מוגדרים, שם הוא פועל, וזה מתוך מגמה שהמדען רוצה שיהיה פיזור נכון של כל התחומים. אפשר לקבל מידע על החממות באינטרנט, הם נותנים הרבה מאוד אינפורמציה, למשל בתחום החקלאות והמדיקל יש את טרנדליין בחבל סגב שהם מאוד מאוד חזקים, אפשר לפנות אליהם ואז בוחנים את המיזם, זה מאוד מאוד נוח, הם לא, מניסיוני לא מטרטרים אותך, בודקים עניינית ואתה יכול בהחלט לבחון כניסה לאותה חממה. כמובן שאלת השאלה, מה אחוז האקוויטי שהם ירצו במיזם? כי באופן טבעי הם מערכים אותך אצלהם, הם רוצים להיות, שתהיה להם חלק בבעלות, אתה צריך לראות או את צריכה לראות שבאמת החלק הזה הוא סביר מבחינתך לוותר כבר בשלב הראשון על חלק מהבעלות שיש לך על המיזם. בכלל, אנחנו בעולם הסטארט-אפים, מתחילים עם רעיון שאנחנו כמעט לבד וראשונים והכל שלנו, מצרפים שותף, מהר מאוד מגייסים כסף, מדללים, עוד שותפים, תהליך הדילול הוא תהליך טבעי, אין מה לעשות, רק צריך לראות שהוא נעשה באמת בשכל, שלא יקרה מצב, וכבר קרו מצבים כאלה, שהיזם פתאום מוצא את עצמו כבר מדולה לאפס, ובכלל אין כמעט שרידים לזה שהוא בעצם בעל הרעיון ובעל הטכנולוגיה. בדרך כלל הפתרון לעניין הזה זה לגייס את הכספים כשהחברה צברה לעצמה איזשהו שווי מסוים. זאת אומרת, אם אני עכשיו יש לי רעיון, כפי שאמרתי, הרעיון יש לי, אני יכול לגשת למהנדס שייתן לי איזושהי חוות דעת, למשרד פטנטים שייתן לי חוות דעת, אני יכול לעשות תוכנית עסקית, אני יכול לעשות איזה דמו קטן, להגיש פטנט, כל הדברים האלה יעלו, אני יודע מה, 20-30 אלף שקל, עדיף אולי לגייס את הכסף הזה מההון העצמי שלי, מהלוואה, או מחברים, משפחה וכולי, ולא לגייס אותו ממשקיע, כי אם אני מוצא משקיע, לפי אלה קשה מאוד לגייס משקיע בשלב הכל כך ראשוני, דבר שני, בוא משקיע ויגיד, אין בעיה, אני נותן כסף, אבל מחר וזה כל בחזקת רעיון, אז אני מקבל 90% ואתה 10%, ואז בסבב גיוס הבא אתה כבר יורד לאחוז, לא ל10%, ואתה נמהל מהר מאוד. אם עשית את אותם מהלכים ראשונים שציינתי קודם, והמהלכים האלה נותנים תוצאות טובות, אתה בהחלט יכול לטעון לוואליואציה, ואני ככה קצת משתף אתכם במונחים, אתה יכול לטעון לוואליואציה של החברה שלך, היא כבר שווה, עכשיו אתה יכול לטעון, לא יודע, מיליון שקל, מיליון דולר, ולכן אם אתה מגייס משקיע,
אז אם הוא נתן איזשהו סכום כסף, נגיד נתן 250 אלף דולר או 500 אלף דולר, אז אחרי הכסף, נגיד שקבעת שהוולואציה, בהנחה שהסכמתם על הוולואציה הזאת, אז נגיד שקבעתם שזה מיליון דולר, אתה רוצה לגייס חצי מיליון דולר, אז אנחנו בדרך כלל אומרים, החברה תהיה שווה מיליון וחצי אחרי הכסף. אבל אז, מי שנתן חצי מיליון דולר הוא רק שליש מהחברה ולא 90%. אז לכן רצוי כל הזמן לגייס את הכסף שהגעת על איזושהי תחנה, שבה צברת חיזוק לוולואציה של החברה. גמרת ניסוי, גמרת הוכחה, קיבלת פנייה מאיזה לקוח גדול שמתעניין, ואומר, אם תצליח, אני אשמח לרכוש את המוצר, וכן הלאה וכן הלאה. חוץ מחממות, ודיברתי גם על אקסלרטורים של פרטיים, תאגידים, הם כולם, כפי שאמרתי, יש גם כמה כאלה בנושאים שונים, תחום של מזון, תחום של רפואה, כמעט כל התחומים יש, ישנם. יש גם גופים כמו סוסה, זה נקרא SOSA, זה איזשהו גוף בתל אביב, שבעצם זה קצת מזכיר את ה... הם לקחו מין מרחבים, מזכיר קצת את הלופטים הניו יורקים, הם לקחו מרחבים בדרום תל אביב, כאלה כל מיני אזורים שהיו מוזנחים וזולים נדלנית, הקימו שם פנינות יפות ומעוצבות, ואתה יכול להיות חבר שם, שלם דמי מנוי, זה מאפשר לך להיות במקום שבו יש משקיעים, יועצים, סטארט-אפיסטים אחרים, בהחלט סביבה מאוד פוריה להמשיך לקדם את המיזם שלך. אני מקווה של התמונה של מה זה אקסלרטור, חממה, אני חושב שאתם כרגע התיישרנו בעניין הזה. כמובן שלא חייבים את המסגרות האלה, אפשר בהחלט לעשות את זה לעבוד מהבית, או לא חייבים את המסגרת הזאת, אבל זה היום מאוד פופולרי. אני רוצה קצת לדבר על הקניין הרוחני. קניין רוחני, אנחנו מדברים לא דווקא על פטנטים, אלא על נוהאו בכלל, ובאופן כללי ברור שבחברות מסוג שיש שם אנשי מחקר כמוכם, אז הידע הטכנולוגי זה בעצם הנכס אולי המשמעותי ביותר שיש לחברה. עוד אין לנו ריאקטורים, אין לנו תשתיות, אין לנו שטחי נדלן, בעצם עיקר הנכסים של הסטארט-אפ הצעיר זה הידע שיש לנו, והידע הזה יכול להיות פטנטים, יכול להיות גם נוער, אני אגיד לכם מה השיקולים אם לרשום פטנט או לא. קודם כל, בכל מקרה דיברנו על הקניין הרוחני, אז בקיצור זה נכס, זה ברור לכל אחד שזה נכס משמעותי למיזם. אני חושב גם שרובכם מכירים את עולם הפטנטים, אבל בכל מקרה, מאחר ואני מניח שחלקכם אולי גם לא מכיר, אז אני רוצה להגיד כמה משפטים לגבי נושא של קניין רוחני. בעצם התנאים לרשום פטנט, כמובן שיהיה לנו משהו שהוא חדשני, צריך לעמוד בתנאים של novelty, וגם בתנאים של non-obviousness, שזה לא מובן מאליו. אני חושב שכמעט ברוב המקרים אפשר למצוא את ההגדרות שבהם הרעיון נכנס לתוך הדרישות האלה. השאלה כמה claims או כמה טענות או תביעות, זה נקרא, בתוך הפטנט, אנחנו יכולים להכניס. יש פטנט שמכיל הרבה claims, יש פטנט שמכיל מעט claims, אבל בסופו של דבר, כשמדובר על השווי של החברה, אז בהחלט פטנט הוא מאוד מאוד מחזק. יש שני דברים שאני חושב שחשוב מאוד לבדוק כשמדברים על פטנטים. אחד זה נושא של prior art. אנחנו לא רוצים להתחיל תהליך של רישום פטנט ולגלות בעוד שנה, התהליך יכול לקחת כמה שנים, שבעצם יש פטנט דומה וכל מה שעשינו, כל התהליך הוא תהליך סרק שסתם מוצאנו כספים,
והתברר שבסך הכל עשינו חיפוש לא יסודי, ויש פטנט דומה, ולכן לא נוכל לקבל פטנט על הרעיון שלנו, כי יש כבר פטנט ישן, דרך אגב יכול להיות גם רק בקשה שלא הגיע לשלב של פטנט, שבעצם מונע מאיתנו לקבל כרגע פטנט על הדבר שלנו. זאת אומרת, יצא שיוצאנו כספים, לא קיבלנו פטנט. דבר כזה אפשר בהחלט בחיפוש טוב להימנע ממנו, או למצוא את השביל שבו הפריור ארט לא קיים, ונוכל שמה להגיש את הבקשה. לפעמים דרך אגב, כשמדובר על חוקרים, הפריור ארט הוא של עצמנו, כי אם אנחנו פרסמנו איזה מאמר, או ראינו באיזשהו הרצאה, נתנו איזושהי הרצאה באיזשהו כנס, אם זה פורסם באינטרנט, זה כבר הופך להיות פריור ארט, אפילו שזה אפילו זאת ההרצאה שלנו. ולכן אם למי מכם יש איזשהו רעיון, והוא צריך לתת על זה הרצאה או להוציא פרסום, כדאי לבדוק קודם כל אם יש פה פוטנציאל לפטנט, ואז להגיש את הבקשה ואחר כך לפרסם. זה לא אמור לפגוע ולסכל את היכולת לפרסם מאמר או להרצות, אבל עדיף פשוט להפוך את היוצאות וקודם כל להגיש את הבקשת פטנט. דבר נוסף שהוא יותר בעייתי זה נושא של freedom to operate. זה מונח שבעוד פעם יכול להיות שחלקכם או רובכם מכירים, אני בכל אופן חושב חשוב לציין, אם אנחנו מפתחים כרגע איזשהו כנרת, אני תכף פונה לשאלה שלך, אם אנחנו מפתחים כרגע איזשהו פטנט, אנחנו רוצים לוודא שאין מגבלה, freedom to operate, שבעצם אני כרגע משתמש בחומר או באיזושהי שיטה, זה כאילו שאני בונה קומה שנייה, שבעצם יש מישהו אחר שהוא בעל הבית של קומה ראשונה, אז אני תלוי בו, אם הוא לא ירצה שאני אבנה לו על הגג, אני לא יוכל לפתח את המוצר, ואז כמובן הלכתי, השקעתי כסף, בסופו של דבר אני מנוע או מוגבל מלהפוך את זה לביזנס. יכול להיות גם מצב שיש פטנט ישן או פטנט של מישהו אחר, לא ישן אפילו, והוא בעצם לא הצליח לעשות עם הפטנט הזה שום דבר, הוא רק מחכה שמישהו יבוא ובמרכאות ידרוך לו על הפטנט. ואז הוא פשוט מחכה לעשות את הכסף מתביעה שלנו, מה פתאום אתה מפר את הזכויות הפטנט שלי, ואני אתבע אותך וככה וככה, זאת אומרת, הוא לא מצליח לעשות כסף, הוא לא בונה ביזנס, אבל בשיטת הסחטנות, אתה עכשיו משתמש בפטנט שלי, נכון שלא ידעת, אתה יכול להגיד שלא ידעת, אבל אם לא תשלם לי כך וכך, אני כמובן אתבע אותך. אז עכשיו, שואלת פה כנרת, איך בודקים שאין פטנט דומה, אז אני חושב שאנחנו יכולים לבדוק את הדברים בעצמנו. והרבה פעמים אנחנו מתפתים לבדוק את הדברים בעצמנו, כי בעצם אנחנו מכירים את הנושא, וגם רוצים קצת לחסוך כסף, אבל אני חושב שכדאי לעשות בדיקה ראשונית בעצמנו, אבל כדאי לעשות בדיקה מקצועית אצל עורך פטנטים שמכיר את היטב את כל המאגרים ויודע איפה לחפש, וגם יודע איך לבצע את החיפוש, וגם יודע איך להתייחס לכל הקליימס, אם זה באמת חופף את הבקשה שלנו או לא חופף, רצו להשתמש באיש מקצוע, בדרך כלל עורך פטנטים. אני חושב שבדיקה כזאת, כמה שלא תעלה, היא חשובה, כי א' היא תחסוך לנו הוצאות מיותרות, ב' היא תחסוך לנו גם חשש ל-freedom to operate, או לתביעה, או למשהו בסגנון. צריך לזכור עוד דבר, שפטנטים, במיוחד אני אזכיר גם את השלבים של הפטנטים, פטנט שהגשנו אותו, הוא בדרך כלל מקבל שנה, עד לשלב שנקרא PCT, אפשר להגיש אותו כפרוויז'נל, אפשר להגיש אותו שזה מין פטנט הרי, אפשר להגיש אותו כפולי דרפטד, וזה יותר יקר, זה יכול להיות אלפי דולרים, אבל אז אנחנו סוגרים את כל הפינות יותר טוב, ואחרי שזה עבר ל-PCT, ה-PCT זה שלב שעולה כבר משהו כמו 12 אלף דולר, בדרך כלל חצי שנה אחרי שאנחנו ב-PCT, זאת אומרת 18 חודש מהגשת הפטנט, רק אז הפטנט הוא פאבלישט. המשמעות היא ש-18 חודש הפטנט בעצם, הבקשה שלנו
היא מתחת לרדאר. זאת אומרת, גם בקשה של אחרים מתחת לרדאר. זאת אומרת, אני הגשתי עכשיו בקשה, אני בכלל לא מודע שבעצם הגישו חברה או אדם פרטי, הגיש בקשה דומה שבוע לפניי, ולכן יש לו את הפריוריטי, ואני בעצם אגלה בעוד 18 חודש שאני, הבקשה שלי לא שווה כלום. אז זה דבר שאני לא יכול לדעת, ולכן הבקשות שנמצאות בתוך אותם 18 חודש, שום חיפוש לא ייתן לי מענה לפער הזה. אז זה סוג של סיכון שאני לוקח. אחרי 18 חודש הפטנט פאבלישט, ואחר כך יש, ואז כמובן רואים אותו, אז אני גם לא צריך להחתים על סודיות, כי המייל הוא נמצא באינטרנט. השלב אחרי ה-PCT זה שלב שנקרא השלב הלאומי, או national phase, שבו אני רושם את זה במדינות, וזה יחסית שלב יקר, כי אני, כל מדינה, אני יודע, סין, יפן, זה תרגום שעולה אלפי דולרים, ואז אני צריך לעשות את השיקול, מה נכון, איפה נכון לרשום את הפטנט, בדרך כלל במדינות שבהם מייצרים, אני לא רוצה שמישהו ייצר על ה... או מקומות שבהם מוכרים כמובן, אני לא רוצה שמישהו ימכור את המותר שלי, ולכן אני רושם שם את הפטנט. אני חושב שכדאי לצרף תמיד את הנושא של know-how לפטנט, כי המומחה שעושה את הפיתוח, יש לו תמיד כל מיני ניואנסים שכדאי לצרף אותם, כי בלי זה אי אפשר בעצם לבצע. זה כמו, אני יודע מה, שאם אתה לא מקבל את הטיפים באפיית עוגה, אז אני לא בטוח שתצא עוגה טובה לפי ההוראות היבשות. אם יש לכם שאלות בנוגע לפטנטים, אני אשמח להתייחס. אם לא, אני אתקדם הלאה. כמובן, אם לא אמרתי, אז נושא של trade secret, כמו מה שכולם תמיד יודעים להגיד על קוקה קולה, זה לא רשום כפטנט, ואז יש לזה יתרונות, שכמובן אין לזה כמובן את ה-expiry, מה שלפטנט יש 20 שנה בדרך כלל. תחום הפארמה מקבלים לפעמים הערכה, בגלל הרגולציה הארוכה. חלק מהזמן היקר הולך על קבלת הרגולציה, ולכן שם נוטים להאריך את משך חיי הפטנט. אני תכף חוזר אלייך כנרת על השאלות לגבי הפטנטים. בכל מקרה שאתה בפטנט, יש גם חיסרון אחר, חוץ מהזה שהוא פג תוקף אחרי 20 שנה, יכול לבוא מישהו לראות את הפרוצדורה שרשמת בפטנט ולהגיד, אוקיי, אני עושה שינוי קטן פה וככה אני עוקף את הפטנט. אם אין לו את הפרטים, אז כמובן שהידע לא נמצא אצלו, אבל צריך לדאוג שהידע הזה נשמר כמו שצריך, שהוא לא זולג לאף אחד, כי בעצם אין לך כרגע שום הגנה חיצונית על הידע הזה. שואלת פה כנרת, מה צריך כדי להגיש פטנט, כמה הרעיון צריך להיות מפורט? אז שוב, תלוי באיזה תחומים, אבל אם נתייחס לעולם המדעים, כימיה, ביולוגיה, פיזיקה, בתוכנה זה קצת שונה, אבל שם יכול להיות בהתחלה, צריך שיהיה קצת פירוט, לפחות בשלב הפרוביז'נל, אפשר להגיש את זה די כקליפה חלולה, ולפני ה-PCT, כלומר אחרי שנה, לאבות את התוכן. אם אני רוצה להיות בטוח שאני יודע שיש קבוצות או חברות שעובדות על התחום הזה, אז אני אומר, אני אמלא את זה ככותרת, העיקר שאני אוכל להגיש את זה כ-provisional, שזה יהיה רשום תאריך ההגשה. בשלב הזה עוד אף אחד לא בודק את זה. אין שום examiner, שום דבר, רק זה עבודה מין, זה כמו עבודה פקידותית, שרשמו, נתנו על זה חותמת, תאריך הבקשה, אף עוד לא חקר מה כתבתי שם. אבל אחרי שנה שאני אמור להגיש PCT, זה כבר צריך להיות מפורט. אני צריך להשתדל מהר מאוד, במהלך השנה, להוסיף עוד פרטים. זה שלקראת ה-PCT, הבקשה תהיה כבר מלאה ומפורטת יותר. יש עוד אפשרות שכדאי להתייחס אליה, זה נושא של ריפיילינג. אם אני הגשתי את הפטנט, את הבקשה,
ואני לא רוצה להגיע עכשיו ל-PCT, שזה מחייב אותי עכשיו להוציא 12,000 דולר, ואני אומר, אני יודע שאין הרבה חברות שעובדות, או אני מוכן לקחת את הסיכון, אני בכל אופן רוצה עוד שנה כזאת של המתנה, אז אני עושה תהליך שנקרא ריפיילינג, מגיש את הפטנט מחדש, בשם קצת שונה, ואז התחילה הספירה של השנה קדימה, התחילה מחדש. בארצות הברית דרך אגב, הם לוקחים גם אפשרות שאתה יכול שנה אחורה, נגיד שכבר יש פרסום, או אני יודע מה, בטעות פרסמת, או הדבר נחשף, אתה יכול, נגיד שהיה כנס לפני חצי שנה, אז הם מוכנים לקחת שנה אחורה, ואז תקבל קדימה עוד חצי שנה. זאת אומרת, החוק האמריקאי יותר סלחן בקטע של נובלטי. זהו, אני חושב שדברים מעבר לזה יענו לכם משרדי פטנטים, עורכי פטנטים, אבל אני חושב שבהחלט זה דבר שהוא בסיס טוב, שמחזק את השווי של החברה ואת הייחודיות, וגם משקיע, נשמח לראות שיש פה חברה שיש לה פטנט. לא חייב להיות דרך אגב מיזם שיש לו יתרון טכנולוגי או פטנט, יכול להיות גם מיזם שיש לו איזושהי עוצמה שירותית, אני מזכיר לכם הובר וכל מיני קרבולים כאלה, זה לא, אין שם פטנטים, אלא רעיון של, או אפילו כל מיני חברות כמו Airbnb, לא כל דבר חייב להיות חוכמה טכנולוגית בשביל להצליח, אבל אם אנחנו באים בתחום ה... טכנולוגיה זה בדרך כלל הדבר העיקרי שיש לנו. אוקיי, אני רואה פה שאלה לגבי רווחים מהפטנט כחוקרים באוניברסיטה ולגבי החלוקה בתגמולים. אני עוד פעם לא מכיר את לצערי, לא יודע מאיפה אתם, אבל אני אתאר קצת מה קורה כחוקר באקדמיה, לגבי פטנטים, ובזה אני אתאר עוד פעם מתוך מה היכרותי, מה שקורה באוניברסיטה העברית. סליחה. בכל מוסד אקדמי, אגב זה נכון גם לגבי חברה תעשייתית, אם אתה עובד באינטל, גם כן, קודם כל הידע שייך לגוף שבו אתה עובד. אם זה באקדמיה, אז הידע שייך לאקדמיה מתוקף זה שאתה שכיר, מקבל משכורת, השולחן של המעבדה, החשמל, הביטוח, הכל זה של מקום העבודה, ולכן כל מה שהפקת וייצרת ופיתחת שייך בעיקרון למקום העבודה. כמובן אנחנו מדברים על מצב שבו זה משהו שקשור לעבודה שלך, אני לא מדבר על פטנט שלחלוטין לא קשור לתחומי הפעילות שלך, ואז אפשר לקבל שחרור ממקום העבודה, אתה בא ואומר, תשמעו, אני... פיתחתי עכשיו, ואני עובד אמנם באינטל, אבל פיתחתי עכשיו איזה דרך לייצור כינורות, אז בואו תשחררו אותי, זה לא עניין של אינטל, אני רוצה לפתח את זה בעצמי, ובקרוב לוודאי שמקומות העבודה יספקו את אותו מכתב שחרור. בדרך כלל באקדמיה שממסחרים את הידע, זאת אומרת, לך איך, ופה אני בהקשר לשאלה הזאת, אני קצת יפתח את הנושא של עולם הטכנולוגי טרנספר או מסחור טכנולוגיות באקדמיה. חוקר באקדמיה, אמנם באקדמיה עושים מחקר בסיסי, אבל במידה וזהינו שיש איזשהו תחום המחקר שיש לו צורך בתעשייה, אז כדאי להגיש פטנט או לשקול הגשת פטנט. ואז אני יכול להגיד לכם מה קורה באוניברסיטה העברית, אנחנו מבקשים קודם כל מהממציא שישלח לנו איזשהו טופס המצאת שירות, זה מין טופס שמכיל את כל הפרטים, אנחנו רוצים קודם כל באמת לראות שאין פרסומים, אנחנו גם רוצים לראות שאין מימון של איזשהו גורם שישתתף במימון, ועכשיו הוא בעלים של הפטנט, לא ידענו שהחוקר קיבל אני יודע מה מימון ממפעת למשל, אז ברור שחלק מהבעלות על הפטנט היא של הגורם המממן. ועל פי הזכויות שיש לחוקר באוניברסיטה, במידה והפטנט הזה בהמשך מוסחר לתעשייה, הוא אמור לקבל אחוזים מהתקבולים על מסחור הפטנט,
בדרך כלל זה משהו כמו 60% הולך, אני אומר לי 60 או, סליחה, 40% הולך לחוקר, 40%, 20% למעבדה של החוקר, ועוד 40% לאוניברסיטה. זאת אומרת, החוקר מקבל חלק נכבד מהתגבולים על התמלוגים, במידה הטכנולוגיה מוסחרה, והחברה שקיבלה את הרישיון יצרה מוצרים, המוצרים אני מכירים היום בשוק, ואז בעצם החוקר מקבל בהחלט תגמולים. עכשיו, באותה המצאת שירות, גם החוקר כותב מי הם השותפים לפטנט, ובאיזה חלקיות, אם זה סטודנט שלו, מסטרנט שלו, דוקטורנט, או שותף אחר, או אולי אוניברסיטה אחרת, ואז חלוקת התגמולים היא בהתאם לאותם רכיבים באותה, בפטנט, כל לפי האחוזים, אחוזי הממציא בפטנט. צריך להזכיר, אם כבר דיברנו על הנושא של אוניברסיטה, במידה וזה מוסחר, ולאוניברסיטה גם יש אחוזי בעלות, לא רק בפטנט, אלא אקוויטי, באותה חברה, למשל הקימו איזה סטארט-אפ, אז גם פה בדרך כלל ברוב האקדמיות, החוקר מקבל חלק בבעלות, שזה בנוסף לחלק שיש לו כממציא בפטנט. דרך אגב, המצאה כמו מובילאי, שאני מניח שרובכם מכירים, שזאת מצלמה שנועדה לנהיגה ולראות שאנחנו לא סוטים מהמסלול, לא מקרבים יותר מדי, זה המצאה של האוניברסיטה העברית, פרופסור אמנון שעשוע, ויש עוד הרבה המצאות כאלה שהגיעו למחירות של מיליארדים כמובן. אני אמשיך לנושאים אחרים. אני רוצה לדבר קצת על התעשייה המסורתית. חלק גדול מהאפשרויות שלכם הם לאו דווקא בעולם הסטארט-אפים, אלא בתעשייה המסורתית, ואני חושב שפה כדאי לציין שיש היום הרבה חדשנות בתעשייה המסורתית, למרות שלא תמיד מתייחסים אליה, מתייחסים להייטק, אבל תעשייה המסורתית כאילו שמה לא קורה כלום. זה טעות, יש הרבה מאוד חדשנות בתעשייה המסורתית, ואני לא מעיז אפילו לקרוא לזה תעשיית לואו-טק, כי זה פשוט לא נכון. תעשייה מסורתית, אני אתן לכם דוגמה, לפני כמה שנים הייתי בכנס ננו בתל אביב, רצו לראיין אותי על, שאלו אותי איזה חברת ננו-טכנולוגיה היא היום הכי מובילה. אמרתי, תשמעו, ננו-טכנולוגיה זה גודל חלקי. יש חברות, יש חברה קוסמטית שיש לה מוצר ננו-טכנולוגי, וחברה, ומוצר קוסמטי אחר שהוא לא ננו, החלקיקים הם לא בגודל ננו. זה לא אומר שום דבר על האיכות של המוצר. אבל דווקא באותו כנס, החברה שזכתה במוצר הננו-טכנולוגי המוביל, היא חברת וולטה של המצברים בחיפה. זאת חברה תעשייתית, כבדה, תעשייה כבדה. זה לא מפעל הייטק נקי ומלוקק. הם פשוט הכניסו קרבון ננוטיוב, שזה חלקיקי פחמן בגודל ננו, לתוך מצברי, אחד המצברים. קיבלו ניצולת הרבה יותר גבוהה, וחידשו בעצם מוצר שהלך ודעך, הפכו אותו למוצר חדשני, מוביל, יכלו גם לקרוא לו מוצר שמכיל ננו-טכנולוגיה. כך שהתעשייה המסורתית צריכה בהחלט להכניס ערוצי חדשנות, ואנשים כמוכם יכולים להיות הדלק והפרונט וההובלה של תאגידים גדולים כאלה, להחזיר אותם לתחרות, לשוק, ואם הם חזרו, הם חוזרו כמו שחוזרת אונייה ענקית. יש להם כבר את הנגישות ל ערוצי שיווק בעולם, מה שחברת סטארט-אפ קטנה, כמובן קשה לה מאוד להשיג את העוצמה בכל השווקים בעולם, הרבה מאוד חברות גדולות ומסורתיות, הן כבר חזקות מאוד שיווקית, רק תיתן להם איזשהו מוצר טיפה יותר חזק, וכבר הם מממשים את המחירות ואת הרווח. אני חושב שיש היום הרבה מאוד תאגידים, שמכניסים גם אקסלרטורים, כפי שאמרתי, תוכנית חדשנות, מין אקסלרטור פנימי בתוך התאגיד,
אפשרות ליזמות של עובדים בתוך התאגיד, והאפשרויות שם הן מצוינות. אני יודע שהקימו גם באלביט חממת חדשנות, הקימו גם בכימיקלים לישראל, ובהרבה מאוד תאגידים, ולכן זה מהווה אופציה להצטרף לשם, ולקחת חלק בידע שלכם, בחוכמה שלכם, ולהוביל את אותם דינוזאורים, את אותם, לא דינוזאורים, אותם גופי ענק, להוביל אותם חזרה בעוצמה, לכבוש נתחי שוק חדשים. בארצות הברית למשל, ואתם אולי יודעים יותר טוב ממני, הייתה תוכנית ועדיין קיימת, דרך אגב גם בארץ היא ליצור מתוחכם, בעצם ראו שהרבה מאוד מענפי הייצור בארצות הברית איבדו את הבכורה למדינות המזרח, ששם עלויות הכוח אדם הרבה יותר זולות, ולאט לאט נסגרו משרות ויותר ויותר משפחות איבדו את מקום עבודתם כי הייצור עבר מארצות הברית למזרח. ואז התחיל קמפיין, אם זה בתקופת אובמה, התחיל קמפיין מאוד משמעותי לייצור מתוחכם או ייצור מתקדם, Advanced Manufacturing, נדמה לי ככה שקראו לזה. והיום גם יש תוכניות, כמו שיש קרנות דו-לאומיות, ישראל, ארצות הברית, כמו קרן ברד וכאלה, שבעצם מנסות, מקבלים מימון, בואו רק תחזירו את הייצור המתוחכם, את העוצמה ואת ההובלה לארצות הברית ולישראל, כדי שזה לא הכל יזלוג למקומות שבהם שם כוח אדם הוא מאוד מאוד זול. ולכן המגמה הזאת פותחת גם תקציבים וגם ערוצים, שמאפשרים למדענים, למומחים, להוביל ייצור מתוחכם, ואתם ודאי מבינים מה זה אומר ייצור מתוחכם, זה לא מעבר לעבודת הפיתוח, גם הייצור חייב להיות מדויק מאוד ואיכותי מאוד, זה לא רק בתהליך המו"פ, אלא הפיתוח, אלא גם בייצור עצמו, חייבת להיות מידה רבה של הבנה, חוכמה, בקיאות, כדי שהחברה תצליח. אני רוצה בכלל בעניין הזה לומר שהמומחיות שלכם היא נדרשת בכל תחומי הפירמה. גם השקעות, בואו ניקח לדוגמה משקיעים שרוצים להשקיע בחברות, ברבה מקרים הם לא מספיק יודעים או ברוב המקרים, לא מספיק יודעים אם הטכנולוגיה הזאת היא טובה, אם היא ייחודית באמת, והם צריכים אנשים כמוכם שיגידו ויבחנו ויגידו, תשמע, הטכנולוגיה הזאת היא לא מספיק חדשנית, יש פתרונות אחרים, או שהטכנולוגיה הזאת היא פורצת דרך. תור הזה צריך אתכם שתהיו נווטי החוד לכל אותם מקבלי החלטות, הן ברמת הניהול, הן ברמת הכספים, ולכן זה ערוץ שהוא מאוד מעניין, אתם יכולים לקבל פניות, לבחון אותם, ואשמח ניסיונכם לתת איזושהי חוות דעת, אם הדבר הזה באמת יש לו פוטנציאל, או יהיה לו פוטנציאל בשוק בהמשך. שיווק ודאי שצריך מומחים שיפתרו בעיות, שיזהו מה הצורך בשוק, לאן נושבת הרוח, לאן המגמות הולכות. אני חושב שהיום בכלל, אני רואה את זה באוניברסיטה העברית, מקבלים כל הזמן מין סוג של wish list מכל מיני תאגידים, שאומרים, אם יש לכם פיתוח בתחום הזה והזה, אותי זה מאוד מעניין. התאגידים היום לא מתביישים ולא שומרים בסודיות. אם תאגיד בתחום המזון כמו נסטלה, הוא יבוא ויגיד, כל מה שיש לך שהוא נטול גלוטן, בלי שומן טרנס, שהוא עם פחות סוכר, מעניין אותי לשמוע. ולכן לא תמיד החברות יודעות לתרגם, המפתחים יודעים לתרגם, ולכן צריך מומחים שיגידו, אם זה מה שנסטלה מחפש, אני יודע איך לעשות מוצר שהם אחר כך יקנו אותו. מעקב אחרי ההצהרות האלה של התאגידים הגדולים, בהחלט יכול לחזק את החברות
שמחפשות לפתח מוצרים ולהתאים אותם לביקוש בשוק. אני רואה שאנחנו מתקרבים לסיום, אז אני מזמין אתכם לשאול שאלות נוספות, אם יש לכם, כדי שאני אוכל לפגוע יותר במדויק בדברים שמעניינים אתכם. בכל מקרה, אתם מוזמנים לפנות, יש לכם את הפרטים שלי, אני אשמח לסייע בכל דרך שתרצו לבדוק, לפתח את האפשרות לתעסוקה או ליזמות או לפעילות בארץ, אני אשמח לסייע. לגבי חיפוש עבודה בתעשייה המסורתית, או בכלל, אני חושב שאפשר בהחלט, המדינה שלנו, אם אתם, אפשר בהחלט לעשות חיפוש ולראות כל אחד בתחומו, מי עם הגופים שהיה מאוד רוצה לעבוד בהם, ובוא נגיד אם מישהו בתחום התוכנה, והיה רוצה לעבוד בצ'ק פוינט, או מישהו בתחום התרופות ורוצה לעבוד בטבע, אני חושב ש... יחסית די קל לייצר נגישות לאותם חברות, לחפש באמצעות לינקדין מישהו מהחברים שלנו שעובד, שעובד בגופים האלה, בחברות האלה, ויכול לפתוח לנו דלת. לא הייתי בדרך כלל הולך סתם, אפשר לשלוח קורות חיים זה בסדר, אבל בדרך כלל זה כמו שאומרים, תנאי הכרחיח לא מספיק, צריך גם קשרים, צריך גם לפתח את הנגישות, זה לא בשמיים, אפשר לעשות את זה. גם אני חושב שחלק גדול מהתאגידים מפרסמים מה הם הולכים לעשות, מה הם רוצים לעשות, ואפשר בהחלט לפנות ולהגיע אליהם. אני לפחות רואה בפניות של גופים כמו, גופים גדולים כאלה לאוניברסיטה, הם לפני שהקו התנתק, שאל מישהו איך מגייסים כסף למיזם ואיך מאתרים משקיעים מתאימים. אני חושב שאם תלוי, הייתי אומר ככה, תלוי באיזה שלב המיזם, זה משהו שהוא מאוד early stage, שלב שמתקדם, אבל בדרך כלל צריך לראות, יש משקיעים שהם יותר מכוונים לתחומים מסוימים, נגיד יש משקיע שמעניין אותו דווקא פיתוחים בתחום הסכרת, או בתחום הלב, או אני לא יודע מה. האמת שרוב המשקיעים, אם תבוא אליהם עם רעיון טוב, אז הם ישמחו לשמוע, גם אם זה לא התחום שבו הם הגדירו שזה התחום המרכזי שלהם. אפשר לחפש, אם הייתי מנסה לענות לפחות בקצרה לשאלה של יניב, אז הייתי הולך קודם כל על גיוס מינימלי מההון עצמי והסביבה, קוראים לזה בדרך כלל 3F, Family, Friends and Full. הכוונה היא באמת לקחת הון עצמי והון משפחתי, לפני שפונים לאיזשהו משקיע חיצוני, לייצר איזושהי הוכחת התכנות, לייצר איזושהי ואליואציה ראשונית, בשלב הבא כבר הייתי הולך למשקיעים פרטיים, אנג'לים זה נקרא, שהם יכולים לתת לנו בין 100,000 דולר, 250 אלף דולר, עד 500 אלף דולר, אם כי יש היום גם אנג'לים שיכולים גם לתת מיליון דולר. בשלב הבא הפנייה היא בדרך כלל לוונצ'ר קפיטל, כל מיני גופים של הון סיכון, אבל ברור ש... כדאי גם לציין את המדען הראשי, שגם הוא יכול לתת, יש כל מיני מימונים של קרנות מהמדען הראשי, בחלקם הם דורשים מה שנקרא מאצ'ינג, או מימון משלים, אומר, אני אתן לך 200 אלף דולר, בתנאי שתשיג עוד 200 אלף דולר מגורם אחר. אני חושב שזה פחות או יותר כמה שאפשר לענות על רגל אחת, על גיוס כסף, אני חושב שכדאי שיהיה את התחמושת הראשונית, כפי שאמרתי, תוכנית עסקית טובה, איזושהי הוכחת התכנות, איזשהו דמו קטן, אולי בקשת פטנט, אולי איזה
חוות דעת של מומחה, שאמר שבאמת הצורך הוא קיים. אפשר לפנות לתאגידים גם, שהם יגייסו את הכסף, זה נקרא משקיע אסטרטגי. מדברים היום הרבה פעמים על כסף חכם, כסף לא חכם, רצוי שמי ששם את הכסף גם יוכל לפתוח ולקדם את החברה, וזה מצב אידיאלי שבו המשקיע הוא גם לקוח. אם אתה בסוף רוצה למכור את הטכנולוגיה לצ'ק פוינט, אז כדאי שהם יהיו המשקיעים, אבל זה לא תמיד אפשרי. אם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח לענות. אני רוצה לעבור ולראות אם יש פה דברים חשובים. אני רוצה עוד שתי משפטים לציין לגבי ההיבטים של מיזמים חברתיים קהילתיים. היום חלק גדול מהמיזמים, אם יש להם גם יש להם השפעה לתחום הקהילתי חברתי, זה מאוד מחזק אותם, זה מאוד מושך מימון, הם מקבלים קרדיט מאוד גדול, ואני מתכוון דברים שהם טובים לגיל השלישי, לילדים, יש איזה מיזם שהוא פותר בעיה של ילדים עם בעיות השמנה, מחפשים כל היום. בעבר כל המיזמים הקהילתיים חברתיים היו בעלי גוון פילנטרופי, קרי, אף אחד לא הבטיח היה תורמים, לא משקיעים, ולא היה באמת מודל עסקי שמבטיח לנו שהדבר הזה יכול להוביל רווחים למשקיע או לתורם. זה כמו שתורמים לאיזה בית חולים אגף חדש. היום רוב המיזמים מחפשים את הדרך שבו למיזם יהיה גם מודל עסקי, אפילו אם הוא קהילתי חברתי, תמיד אפשר למצוא גם מודל עסקי, ואז לא צריך להתבסס על תורמים, אלא על משקיעים, ואפשר להבטיח בסבירות טובה למשקיע שהוא יראה תשואה עתידית לכספו. אני חושב שאלה הדברים העיקריים שרציתי לשתף אתכם, וכאמור, אני חושב שיש לכם את המייל שלי, או אם ייכנס לאתר שלי, אם תרצו לשאול שאלות נוספות, אני תמיד אשמח לענות, ואשמח לקשר אתכם לגורמים בארץ, בתחומי עניין שלכם, לשאול שאלות, לברר, ולעשות כל מה שרק אפשר, כדי שתוכלו לממש את הפוטנציאל האדיר שיש לכם גם בארץ. תודה רבה רבה דוב, היה מרתק. אני נותן לך רגע לקרוא את ההודעה האחרונה, שהיא לא בכל לכולם, סליחה, יש כאן ודאי אלה שכותבים שאלות, שמו לב שיש אפשרות לשלוח הודעה פרטית, וזה קורה לפעמים שזה יותר רלוונטי רק לדובר. אני רוצה שוב להודות לכל מי שהצטרף היום, וכמובן שוב להודות לדוב גם על הזמן וגם על העניין וגם על הנכונות כמובן לקבל שאלות נוספות. אם אתם לא מצליחים לאתר דוב מאיזושהי סיבה, אתם מוזמנים כמובן לכתוב אלינו לסיינס אבוד, ואני אשמח מאוד להעביר שאלות או לקשר כרצונכם. אז לילה טוב מתל אביב, ותודה לך. תודה רבה.